שלום, תארו לעצמכם אדם בן קרוב ל-100 שנים, עושה פרוצדורה רפואית קשה, ברית מילה. ביום השלישי למילתו הוא כואב, הוא בקושי זז, אבל הוא לא יכול בלי אורחים. הקדוש ברוך הוא רואה את מצוקתו, והוא שולח לו שלושה אורחים, שלושה מלאכים, בדמותם של עובדי עבודה זרה, שמשתחווים לאבק שברגליהם. הקדוש ברוך הוא מבקר גם הוא אצל אברהם. אברהם עוזב את הקדוש ברוך הוא, רץ אל האורחים, אותם שלושה עובדי עבודה זרה, ואומר להם, בואו, בואו אליי, סורו נא. אומרים חכמנו, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה. אתה עסוק בלדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבל אתה רץ לקבל אורחים. זוהי מידתו של אברהם אבינו. הכנסת אורחים היא הביטוי היותר אצילי של האדם לוותר על הרכוש שלו, לוותר על הזמן שלו, לוותר על הכסף שלו, כדי לאפשר למישהו אחר שהוא זר כאן להרגיש בבית. אנחנו ממשיכי דרכו של אברהם אבינו. אנחנו זרעו של אברהם. והנה נקרתה בפנינו ההזדמנות, מאות אלפי יהודים עקורים מבתיהם בצפון ובדרום, מאות אלפי ישראלים נמצאים בדרך לחזיתות השונות, נקראו למילואים, אנחנו יכולים לפתוח להם את הבית שלנו, את המקלחות שלהם, שלנו, את המטבחים שלנו, אנחנו יכולים לתת להם טרמפ באוטו, יש לנו את הזכות ההיסטורית הזאת, להיות ממשיכים בפועל את משנתו ודרכו הרוחנית של אברהם אבינו, להיות מאלה שהם מכניסי האורחים שגדולים יותר ממקבלי פני השכינה. שבת שלום.